היי, הגעתי לטייסת 133. כן, זה פה. נועה, וואו, טוב שאת פה. אנחנו נורא מאחרים. תתלבשי בבקשה ואנחנו צריכים לצאת למטוסים, בסדר? יאללה. אוקיי. נועה, בואי, חיכינו לך. תקשיבי, הסרבל הזה ממש נוח. יש בו מלא כיסאים. כן, אמי צריך פה, עוד שיש פה מלא מקום. אז נועה, ברוך הבא לסככה 12. כאן מאכלסים את כל מטוסי החיל. היום את הולכת להיות טכנאית. יאללה. יאללה, בואי, אני אראה לך דברים מגניבים. אז זה בעצם הצנף של ה-F-15, זה החלק האחורי של המנוע. משם נכנס אוויר מהכונס ומפה יוצא אש. זה דוחף את המטוס קדימה. היי, אני צריך חתימה, בבקשה. בטח. למי להקדיש? לא, נועה, מצחיקה. הוא לא רוצה שתקדישי לו חתימה, הוא רוצה שתחתמי לו על המטוס, כי בלי חתימה שלך הוא לא יעלה. ברור. ידעתי את זה. נועה, חיכינו לך. איזה נוף יפה. נו, אז מה אתם עושים פה? אז זה המגדל הפיקוח. אני שירה, אני קצינה כאן במגדל. מגדל הפיקוח בעצם זה הגוף שאחראי לדאוג שהמטוסים יוצאים למשימות שלהם בבטחה, ושהם חוזרים ונוחתים בשלום. ולנהל את המרחב האווירי שלנו, יש פיסת שמיים במדינת ישראל שהיא של שדה התעופה תל נוף, ואנחנו אחראים בעצם לדבר עם כל מטוס שעובר שם. אז אלה האוזניות שלנו, לכל אחד יש אוזניות עם ה-PTT, עם זה בעצם אנחנו מדברים, ממש כמו מדונה. את יכולה גם לנסות בעצמך, יש לך כאן. הוא כן טייס. יש לך אישור להמריא?